מה המצב אנשים? המצב כאן אסף חברים. ושרון. כן, כן חברים. ואנחנו שתי פקחים. של משרד הבריאות. יו! מה זה, הורדתי אותך? איזה סוס אני. מה סוס? מה סוס? אוקיי, אז אנחנו מראים לכם את השרת שלנו. זה שרת שנבנה על ידינו. והיינו שמחים אם תיכנסו. אז השרת הוא באנגלית, זה יעשה אותי ואת אסף מאוד מאושרים. כן, אז אני ושרון בנינו אותו באנגלית בגלל שאנחנו קוקסינלים. אנחנו הומואים מזדהים שרק יודעים לדבר בעברית. וכשאנחנו גונחים זה רק באנגלית. אז אתה דפוק? אני גיי, כן. כן, שאנחנו מונחים זה היה באנגלית, זה אוביה. אז החלטנו לראות אותו באנגלית. אם אתם רואים מתחת רשום את השם של השרת. יהודונים מקבלים אצלנו VIP. כן, יהודונים. והגרמנים הנאצים הם מקבלים כאפות. לא, הגרמנים הנאצים מקבלים אדמין. כן, כל גרמני נאצי מקבל אדמין, ואז דופקים את אמא שלו בתחת, ואז אומרים לה שהיא הייתה חמה, אבל לא היה לה נשק. מה הקשר? לא יודע, אמא שלו זונה. יואו, אתה קופץ את זה, אסף. אני קופץ את זה, שרון, אני קופץ, קפצתי את זה, אני הומו. כל הכבוד. הוכחתי לעצמי איזה גיי אני. אני גיי מרכזי בסיפור. לא, אני יהודון. יואו, קלוד איזה נדיר, האוטו השתנה למטוס. יאללה, כנס, יהודון. דבר יותר בקול למה שומעים אותך ממש חלש. איך עשית את זה? את מה? את זה שהפך את לא הראיתי לך שבניתי שאפשר לשגר מכוניות? קטלני. ב/V אתה לוחץ ואז עשיתי רשימה של איזה מכונית וזה. כל האנשים פה הם חברים שלנו. כן. כולם פה הומואים. הנה, תראו, אני מדבר בעברית ואנשים עונים לי. חכו, אני אגיד את זה באנגלית. וואט? הנה ענו לו, אמרו לו בסדר. אמרו, קראו לי סופר. מה זה? יו. שומעים? איזה? את מה? לא שומעים. שמעו את זה? לא. אל תן לו שכל. נודר שלו היה יהודון מסריח. חלאס. איך אומרים להפוך להיות גרמני? לך תתגרמן? כן. טוב, אז שרון, לך תתגרמן. שלום, שרון, איפה אמא? בבית שלך. נכון, שכחתי. כן, נו מה. יואו, איזה מגניב, אני הומו. אני יודע שאתה כזה. אני גם יודע שאני כזה, תפסיק לספר לי כבר. זה אנחנו, תקשיבו, אני רוצה לספר לכם סיפור. אני ושרון אתמול שכבנו ובשבילו זה עוד יום רגיל, אבל בשבילי זה עוד יום רגיל שמצצתי את הזין של שרון. הוא אידיוט, לא להתייחס. זה אסף חולה נפש, תכירו. אני אסף המוצץ לנרגילות. פעם דחפתי נרגילה לתחת ומה זה כאב לי. שואו, זה היה מפחיד, זה היה כואב ברמה פסיכית, זה היה פורנו גייד, אתם מבינים את זה? אתה יודע שאני נפלתי ואתה המשכת פשוט לנסוע. אני בא... יא פקח מזדיין. גם אתה פקח אבל אני לא מזדיין. לפני שנייה סיפרת את סיפורי שרון ואסף אתמול. סיפרתי את זה בקול? כן, שמעו. וואי, איזה פעלול מזדיין. כמה כסף? כמוני. אנחנו גם נביא לכם את הסקייפ שלנו למי שיצטרך עזרה בתכנות.
מה זה? למה אתה עומד כמו גיי? לא יודע. תראה, קבל. סבל לו אותי, בחייאת. אני לא שומע אותך. תסתכל עליי בחייאת, אתה רואה טנק כזה קטן? כן. אחר גם אתה הליקופטר, איזה מכוער. תראה אני... מה זה, מה קרה לנו? איך אנחנו שונים את זה? תראה, תסתכל, אנחנו פה אחד על השני כמו שתי גייז. היי, יצאת? תהרוג אותי כתור הטנק. איך, אני לא יכול לצאת מהמטור. בוא ל-AP. אלה, סליחה. מה, לא תכנת את ה-AP? נו, מה אתה סטלן? לא צריך AP. איך אני הולך להרוג את עצמי בתור הטנק? בוא אני ארוג אותך, איפה אתה? אתה מסוק, אחי. בוא אני אגיד לך משהו שיעליב את הטנק שלך. יאללה? תהרוג אותי, נו. טנק, תסתכל לי בעיניים ותגיד שאתה הומו. אתה הומו. תודה. אי אפשר להרוג אותנו. פאק, זה לא טוב, נתקעתי. בוא נתחיל להרוס את הזה, הליקופטר. אני יודע איך. דקה. אותי אנשים שעברו להרוג אותי באלס. יש. איך איזה עשית? גנין. נפלתי. בוא אני ארוג אותך, בוא. איך עשית את זה? פשוט החלפתי... בוא אני ארוג אותך. היי גיי. אשכרה אמרת לאנשים שיבואו להרוג אותך? זה שאר האדמינים, נכון? אין בעד מה חמוד. יא מזדיין, הוא הרג אותי. בוא אלוי. תעשה סלש אל. סלש אל? המקום החדש הזה שהבייקנו? כבר אין להם אותו, זה משהו ייחודי. מתי הספקת להכניס אותו כבר למשחק? לא יודע, איפה אתה? אתה לא פה. סלש אל. נו, אני שמה. ככה. נו, אני שמה. תעשה. עוד פעם? דקה. נו, הנה עוד פעם עשיתי. בוא אלס, מהר. כנס אליי, כנס. לא, אל תירא, כנס, יא מזדיין, למה? טוב, מכוער. חוטף אותי? איזה יום הוא מציק. תודה. הילד כאפות. אני מת. ילד כאפות גרמני. פוצצתי את עצמי בשירותים כי אני גיי. אני יודע. אתה יודע שפעם נרקומן דפק אותי בתחת ונהניתי? גם אותך? חייבתי רק אותי. לא, אותך לא דפק נרקומן. זה שאני התלבשתי כמו הומלס ולקחתי בקבוק וודקה זה לא אומר שאני נרקומן. זה לא היה נרקומן? לא, זה הייתי אני. איזה מכוער. ואני בקושי שומע אותך, יא מוצאת זרעים. מה זה, אתה מכוער כמו הזין שלי אתה. אני הזין שלך. לא, אתה לא. כן, בוא לאסף. בוא לבית של אמא שלך בוא. אבל אני כבר שמה. טוב מאוד, איפה אתה? אני לא רואה אותך. באסף. אמא שלי גרה שמה. וואלה? כן. הנה באת אליי הבית. למה אתה מזדיין אבל? אמא שלך זונה תגיד לי. יא מוצאת זה סודנים את הזין. מה? 100,000? הורדתי אותך בעיריית השי יורה עליי כמו איזה מוצץ לי ואתה לא מצליח להרוג אותי. איפה יש לך 100,000? יש לי 300,000. אבל אתה לא מקבל את כל הכסף שאתה הורג אותי. כמה אתה מקבל? יאללה יא מוצץ זרעים, איפה אתה? אצל אבא שלך במיטה, למה איפה? כן? כן. אבא למה אבא? אני לא יודע, תשאל אותו. בוא לאלס. ללס, עניינים חדשים. יא מזדיין. זה לא אני. יא הומו, מי זה? מי זה די.קיי אמר? בוא ניתן לו בן רגע. הוא סנייפר. לעשות סלש בן מי?
מזדיין, הומו מזדיין. תעשה סלש אמו, בוא לחנות נשקים אבל תעשה ב-LS. סלש ב-LV. סלש אמו ואז יהיה לך כזה את האפשרויות שעשינו. אני הומו. חלאס. יאללה, איזה גאני. אנסתי סודני בירקון. יא מזדיין, למה? מה אתה עשית אותי עם נרקומן זה בסודן? אני לא מבין. למה זה טוב? די חלאס, בלי להרוג. טוב. שרון, איפה אמא? לא יודע. איפה אמא? אמא! איפה את? היא פה. תקרא לה רגע, תגיד לה שאני רעב. אמא! הוא רעב! יא בן זונה, אתה חושב אני אקנה ממך נשק? כן? מה אתה בוהה בי? המזדיין. תראה את המלך הזה, פיתח שרירים, חש את עצמו. יא הומו, אני פקח, אתה לא יכול לגעת בי. איפה שמת שקון עם סנייפר? אי אפשר להרוג את המזדיין הזה. כן? אתה בטוח? לא, סליחה, עזוב אותי, נו. עזוב אותי ואתה ממשיך, סטשל! הצלחתי לברוח. יא מזדיין. טוב, אני אמות. יא בן זונה. כן, אני נראה לו בתח. יואו, בא לי לאכול לו את החרא. איכס, אני אביא לו דוח על שימוש בחרא לא נורמלי. טוב יאללה נו, אתה בא לחנות אמו בכוס אמו. יאללה יא מוצץ לנרקומני בקזחסטן, בוא כבר. יואו, תראה, מעבב לה עיניים, כאילו היא רוצה לדפוק אותי. איפה אתה? באמו אלווי. אתה מזמין אותי לארוחה רומנטית באור נרות. אני יודע לאן זה הולך להיגרר, אבל אתה אומר לי שזה לא, הכל יהיה בסדר. ואז אני פשוט בא ודופק לך הדשוט לפנים. איפה אתה? באמו. אלבי? באלבי, כן. בכוש של אמו. אתה לא יודע לעשות הדשוט, יא מזדיין. יא מזדיין, זה לא היה הדשוט, יא סבתא גונחת, יא מזדיין. טוב, יאללה. פורנו גייז, זה כיף. עכשיו אני אנוס את עצמי. כנס לחנות, נו. כנס לחנות. מה? כנס לחנות. זהו, מספיק, נמאס לי לצלם. כבר יותר מדי אניסות יש לי בזמן האחרון. הכל בגלל שאני מצלם כמו איזה גיל. יאללה, ביי חברים.